مشاهدينا الكرام اسعد الله اوقاتكم بكل خير اهلا ومرحبا بكم الى برنامجكم دول الكنيسة يسعدنا في هذه الحلقه ان نستضيف عضوه الكنيسة عنبار بزاك من يش عتيد عنبار كيف حالك؟ اكل متسيان راك تكون كتان بزك لو بزك كما انا بس حابب احكي لك وترجمه بالحرف الواحد سالت اليهود اللي بيشتغلوا عندنا في ال... عندنا في ال... في في, ال... في الطاقم قالوا لي بزاك مش بزك زي ما لوفرتي ما رجا اجيتي لكنيست نرا لي اد اد يوم يومي اخرون انا طب بدي اسألك سؤال كل بيزك الك يعني كل بيزك الك الواي الواي اخذت لايتي بالعود بس طيب انا قبل ما انا ادخل في كل التفاصيل معك ومع حلاويتك في عنا مشكله في بيزك الوسط العربي بيزك بيزك ب, ب بعرفش אז אני יכולה להגיד לך, אם כבר נכנסנו לעניין הזה, גם אני, כשעברתי לבית שלי, אני גרה ביובלים, במשגב, עברתי לבית שלי, חיכיתי שבועיים עד שהביאו לי קו טלפון, לא עזר לי שהשם שלי זה בזק. אני לא חושבת שזו בעיה של בזק עם החברה הערבית. יש, יש באופן כללי בעיית תשתיות בכל המרחב הכפרי. הרבה מהיישובים הערבים הם נמצאים בפריפריה. כל חברות התשתיות, גם הוט, גם בזק, יש להם בעיה עם... זה, זה לא משתלם להם. לא משתלם להם לבוא ליישוב קטן, אבל דיברתי על זה עם שר התקשורת יואל זנדל, והוא התחייב בפניי שעובדים על זה והיו לנו גם... פס רחב וגם תקשורת, אז אותי, אליי רק לא לבוא, בבקשה שאף אחד לא יבוא אליי בטענות על בזק, למה אני באמת לא יכולה לעשות. (צחוק) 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 ענבר, (צחוק) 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 למושהד מי היא ענואר בזק. אז (צחוק) שאלות, מה לספר? (צחוק) (צחוק) אוקיי. אז קודם כל, אני בת 47, מיישוב יבולים במשגב, אני תושבת הגליל כל חיי, נולדתי בקיבוץ דן, בגבול הצפון, מאוד מאוד אוהבת את הגליל. אני בעצם הגעתי ליש עתיד ולכנסת על אג'נדה של מאבק למען עצמאים, שאני הובלתי במשך חמש שנים, הקמתי עמותה וארגון שפעל למען זכויות העצמאים, זכויות סוציאליות, שזה דמי אבטלה ודמי מחלה ודמי לידה. ככה הגעתי, ככה הכרתי את יש עתיד, ככה הכרתי את יאיר לפיד, התחברתי למפלגה סביב הסיפור של הבאמת עצמאים. והיום בתוך המפלגה אני מובילה שלושה תחומים, את התחום של חיים משותפים, שוב, תושבת הגליל, רוב השכנים שלנו זה שכנים נוצרים, מוסלמים, דרוזים, בדואים, אני חושבת שכולם, כל מי שחי במדינת ישראל צריך לקבל את אותן זכויות, את אותן חובות, אני מקדמת את האג'נדה הזאת בתוך המפלגה. את הנושא של פיתוח כלכלי של הגליל, ואת הנושא של שוויון בתעסוקה גם נשים... הבעיה היא, אגב, לא רק את בחברה הערבית, יש בעיית אי שוויון בתעסוקה גם כלפי נשים מבוגרות. אז זה אחד הנושאים שאני גם מקדמת אותו. טוב. (אומר בערבית: אנחנו של על יום המוסתכלים, ולאום המוסתכלים, ומתחת או (אומר בערבית: אנחנו אני על יום דעף, وأنت قلتي أنه أنت كنت عضو في جمعية معينة اللي لازم نائل على المستقل يأخذ حقوقه بس اليوم وضعهم في زمن الكورونا يرثى له كيف أنت راح تساعديهم اليوم بزمن الكورونا אז קודם כל, באמת קרה משהו ב-40 השנה האחרונות. בעבר התייחסו לעצמאים כאוכלוסייה מאוד מאוד חזקה, כי באמת בקום המדינה העצמאי היה בעל מפעל שהעסיק עובדים, נחשב למעמד הגבוה, ובמשך שנים, עם השינויים בשוק התעסוקה, הרבה מאוד מהאנשים שהם היום עצמאים הם או פרילנסרים, שזה אומר שהם בעצם מעסיקים רק את עצמם. אני, אגב, הייתי 12 שנה פרילנסרית שהעסקתי רק את עצמי. והרבה מאוד אנשים, ואני מכירה את זה שוב סביב מה שאמרתי, פריפריה ונשים מבוגרות, אנשים נאלצים לפתוח עסק עצמאי לא מבחירה, לא מאיזה חזון, אלא מחוסר ברירה. זה אנשים שקשה להם להשתלב בשוק התעסוקה, בסוף האלטרנטיבה היחידה שלהם זה פתיחת עסק. והתפיסה שלי זה שהאנשים האלה בעצם, המדינה צריכה להתייחס אליהם באיזשהו מקום שהם צריכים להיות מוגנים בפני סיטואציה. הקורונה הצ, הצימה את זה. انا كشيت خالتي الدبعهه قبل ما في بس اليوم شغلك يكون اصعب تجاه المستقلين يعني ونيل حقوقهم احنا قاعدين اليوم بنشوف محلات كثير اللي سكرت ورايحه تسكر يعني احنا شايفين البشره السيئه طبعا على الابواب انه كثير محلات رايحه تسكر كيف انت راح تساعد يوم هذول اذ نكون اذ اذ تشوف التفيسه اللي كذا السكيم. היא בעצם המדינה צריכה לפעול בשתי חזיתות. פעם אחת, היא באמת צריכה לעודד את השוק, ה... השוק הפרטי, לעודד עסקים, להפוך להיות מקום שקל לעשות בו עסקים. היום ישראל היא אחת המדינות שהכי קשה להן לעשות עסקים בעולם מבחינת בירוקרטיה ורגולציה זה משהו שעכשיו בחוק ההסדרים אנחנו מנסים לשפר אותו בהקמת הרשות לרגולציה. והנושא השני, שזה הנושא בעצם שהוביל אותי לפוליטיקה, זה ההגנה, זה הזכויות הסוציאליות, זה שאם עצמני חולה חס וחלילה, או... או נפצע, או עוד פעם, הקורונה הייתה אירוע שפגע בכולם, אבל גם, גם כשאין קורונה, יכול להיות שבן אדם חולה אתה... פתאום בסרטן. ו, ועד היום לא היה, ב, לא היה שום הגנה על עצמאים, וזה מה שאנחנו משנים. פה העברנו שני חוקים, רשת ביטחון סוציאלית ואבטלה, שאמור לתת פתרון במקרה של סגירה. אבל רק עוד משפט, השאיפה שלנו שלא יסגרו. למדינה יש אינטרס שעסקים ישרדו. ו, ופה הסיפור של הרגולציה. شلافقة إسرائيل لكلا أطرلا إحنا شفنا في المدة الأخيرة برضو إنه في مشروع قانون برضو طرح في الكنيست بالنسبة للمستقلين اه إنهم برضو إذا خلينا نقول سكر محله ممكن إنه اه يأخذ استحقاقات من التأمين الوطني ك كباطل عن العمل يعني في بشائر إنه أنت أو الحزب تبعك رايحين تدعموا هاي القوانين. אז קודם כל, זה מדהים שהדבר הזה עבר ללא שום מתנגדים בהצבעה. אני ישבתי שם ולא האמנתי למראה עיניי, כי אני כבר לפני... זה בדיוק החוק הראשון שהתחלתי לפני חמש שנים לקדם, וזה היה ברמה שהייתי דופקת לדלתות של חברי כנסת. מכל הסיעות מדברת איתם דמי אבטלה לעצמאים, ואף אחד לא הבין על מה אני מדברת. אומרים, בן אדם בחר להיות עצמאי, הוא אחראי לעצמו. ואני אמרתי, זה לא נכון, כי לפעמים אנשים סוגרים באמת במקומות שזה לא קשור אליהם. אפרופו קורונה, זה יכול להיות ב... ב מיליון ואחת סיבות, יש היום תופעה גם שעסק פושט את הרגל ושרשרת שלמה של הספקים שלו לא מקבלים תשלום ופושטים את הרגל בעקבותיו. בוודאי, לא רק שאנחנו בעד זה, אני הובלתי וקידמתי את האג'נדה של דמי אבטלה לעצמאים כבר משנת 2015. היום החזון הזה מתממש גם כי אה, הגיעה השעה ו, ומבינים היום בכנסת וגם במדינה שעצמאים, יש לנו אינטרס שהם, שהם, שהם יצליחו וישרדו. וגם באמת הקורונה חידדה את הפער הכל כך גדול בין שכירים, שמיד היה ברור שמקבלים חל"ת ודמי אבטלה, ולבין עצמאים שלמעשה נשארו ללא, ללא פתרון. אז, אז, הקורונה, אז במקרה הזה הקורונה שירתה אותנו במאבק. (אומר בערבית: נגיד, אנחנו נשארנו في المجتمع ונגיד, נגיד לנו שיש לנו את המשות ערבי, נגיד לנו שיש לנו את המשות ערבי, שיש לנו את אז, אז לא התכוונתי שהקורונה שירתה אותנו במובן שהיא עזרה לעסקים, היא שירתה אותנו במובן של שהממשלה והכנסת הבינו את החשיבות של רשת ביטחון. זאת אומרת, חלילה וחס הקורונה לא עזרה לעסקים, היא פגעה בעסקים, היא לפחות עזרה להבין למה הם צריכים להיות מוגנים. יש, הנתונים של 2020 נסגרו 80 אלף עסקים בשנה, וואו. זה ביחס, זה גידול של 30 אחוז ביחס לשנה תכי... רגליים, בכל הארץ. תכי... כן, נתון. אין לי נתונים, אין לי נתונים נפרדים לחברה הערבית, אבל זו עלייה של 30 אחוז לעומת שנה רגילה. בשנה רגילה יש סדר גודל של סגירה של 50-60 אלף עסקים, בלי קורונה, שזה גם הרבה. והבעיה הכי גדולה שלנו היא לא בסגירת העסקים, אלא בפער בין <coughs> אלה שנפתחים לאלה שנסגרים, שבעשור האחרון אנחנו נמצאים בסטגנציה. זאת אומרת, לא מתווספים עסקים חדשים למשק. נפתחים משהו כמו 50-60 בשנה, נסגרים משהו כמו 50-60 בשנה, שנה האחרונה יותר. يا إداء بكموتنا السكين بأخص الأخلصين كمواطن في الشمال كيف الوضع في الشمال أنت اليوم بتحكي لي أنه في عندك طبعا دائما اتصالات في المجتمع العربي وبتحاول تروحي هون وهون, وهون. يعني أنت ساكنة في مجلس إقليمي اللي بضم عرب ويهود بتحاولي تفهمي منهم شو الصعوبات اللي بتواجههم للمستقل في المجتمع العربي אז קודם כל, יש, יש, זה, זה כמה רמות, אנחנו מדברים על עצמאים באופן כללי במדינת ישראל, הממוצע שלהם, 60% מהעצמאים בכלל ישראל, מרוויחים את, את, מתחת לשכר הממוצע במשק. זאת אומרת, כלל העצמאים במדינת ישראל הם במצב פחות טוב משכירים. עכשיו, כשמתחילים ללכת, ככל שמתרחקים, ככל שילכים לפריפריה, המצב נמוך יותר. אני לא זוכרת את המספרים בדיוק, אבל... העצמאים בפריפריה, ועצמאיות במיוחד, מרוויחות משמעותית פחות מעצמאים במרכז הארץ, וכשהולכים לחברה הערבית וכשהולכים לבני מיעוטים זה עוד פחות. זאת אומרת, אני יכולה להגיד שעצמאי או אישה עצמאית בת החברה הערבית, היא מרוויחה משמעותית פחות סדר גודל של בממוצע 50% <nocledes> מהשכר הממוצע במשק, גרוס או מודו. יש כמובן, שלא לא יבינו שאני חושבת שכל העצמאים הם uh, מסכנים, יש עסקים מאוד מצליחים.

يعني احكي لك اياها بصراحه مدير البنك في المجتمع العربي ما عنده صلاحيه مثل نفس البنك مدير البنك في المجتمع اليهودي وانا بعرف انا كصحفي بعرف انت كيف رايحه تحلي هاي المشاكل او تقترحي على المستقل انه يتعامل مع البنك او مدير البنك يتعامل مع هذول المستقلين اللي فقد كل ما يملك אז, אז אני חייבת uh, להרחיב ולהגיד שתופעת הבנקים היא לא רק במגזר של העצמאים, היא בכלל בחברה הערבית. גם זוג ששניהם שכירים ובאים לבקש משכנתה, בחברה הערבית הר מערימים קשיים הרבה יותר גדולים מבחברה הערבית. Uh, הממסד הבנקאי, אין לו אמון בחברה הערבית. יכול להיות שחלק מהעניין זה באמת, זה, זה חוסר אמון הדדי. חלק מהעניין שהרבה מהחברה הערבית עדיין עובדים במזומן, וזה... יש הרבה מאוד כסף שלא עובר דרך המערכת הבנקאית. צריך, צריך, קשה, אין לי, אין לי תשובה. אין לי תשובה אליך איך משנים את היחס של הממסד הבנקאי. יש פה בעיה, כי זה חוסם עסקים, זה חוסם התפתחות, וזה גם מייצר איזשהו, זה כמו אה, מעגל שלא, שלא מסתיים. הערבים שיודעים שהם לא יקבלו הלוואות, מעדיפים להחזיק את הכסף במזומן. אם בר את הכנסת מושקלי, אל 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 מועדלי, בנק מואטן הוא זיו זי אבן תל אביב, זיו זי ברעננה. כיף אינתי כעודת כנסת ראחת וג'האיל מושקל אמאמי אלפנוק? אז תשאל אותי פה שאלה שלא חשבתי עליה, אני מבטיחה לך ללמוד את הנושא, לבוא עם פתרונות ואז נקיים רעיון נוסף, כי אין לי תשובה לשאלה הזאת, זאת פעם ראשונה שאני נתקלת בשאלה, אני צריכה להתכונן. (אומר בערבית: אני חושב שאתה כמועטן ערבי, אני בסמיה חלן כל בן כוסן עונסורי. אני, אני מסכימה איתך חלקית, אני אומרת לך שחלק מזה נובע מגזענות, אבל חלק מזה... אבל בערבית: ולדעת כאן שחסיר לא אומן בנק, אין בית עמאל בנק, ומה בדיעת העם בנק? כן, אבל זה מה שאמרתי, ש, שחלק מזה זה יכול להיות גזענות, אבל חלק מזה זה גם איזושהי תרבות שמלכתחילה בחברה הערבית מעדיפים לעבוד במזומן פחות סומכים על המערכת הבנקית, יש פה חוסר אמון הדדי. בואו ניקח את זה כפרויקט, בוא, אני, אני אקח על עצמי ללמוד את הנושא. لا بينوا تو لحوشوا على بيتونات ليpagash im bank im ليpagash im اذرخيم العربيه ولنسوت لمصو بيتרון جام لزي اتتذكر كام نسيم ايش لناه لفتور بمدينه ده 1 صحيح صحيح انت حكيتي عن جمله جمله هي مرت عابره ولكن هي هاي الكلمه اللي مؤثره جدا في المجتمع العربي انت قلتي انه معظم المجتمع العربي بيتعامل في النقود نقدي يعني ما بيتعاملوا في في خلينا نقول تحويلات من هون لهون او شيكات او بتعاملوا نقدي وهذا اللي بقتل المجتمع العربي يعني اليوم البنك لازم برضه يفكر مع السياسيين في الحل خليني احكي لك اياه نائب الوزير يؤف سيجالوفيتش برضه بما انه هو مدير مشروع مكافحه العنف والجريمه في المجتمع العربي הוא ברדו מן חזבק. לזם ברדו יתווג'ה מעיק. (אומר בערבית: כולם תעאלו. (אומר בערבית: נתעמנו על העסקים הערבי, מתי למדת את עמנו על העסקים אני מסכימה איתך. יש פה, תראה, לא כל העון השחור קשור לפשע, אבל כנראה כל הפשע קשור לעון השחור. זאת אומרת, יש בחברה הערבית, בואו נהיה אמיתי, יש בחברה הערבית הרבה מאוד בעלי עסקים ישרים, הוגנים, שעדיין עובדים בכסף שחור, שוב, בגלל חוסר אמון שדיברנו עליו. אנחנו מכירים את זה, אחד הענפים שיש בהם הכי הרבה כסף שחור זה בשוק הבנייה, שיש בתוכו אחוז מאוד גבוה של אזרחים ערבים שעובדים בתחום הזה, אבל חד משמעית, כל אה, ארגוני הפשע עוסקים בהון שחור, ואמרת וציטטת נכון, יואב סגלוביץ', שהוא חבר, הוא סגן שר לביטחון פנים וחבר מפלגתי יש עתיד, הוא בנה תוכנית שהיא תוכנית מצוינת ומקיפה לטיפול בפשיעה, שחלק מאוד מהותי ממנה זה מלחמה בהון השחור, כי, כי בעצם יש פה הבנה. שאותם ארגונים ניזונים מהכסף, וברגע שניבש להם את השיבר של הכסף, זה גם יפגע ביכולת שלהם להמשיך בפשיעה. (אומר בערבית: אנחנו נראה את זה בעצם נזכר לעונף בעולם הערבי). חכי לי שהוא היה על אשכול בית אני לא הובלתי, אני הייתי יועצת של אשכול בית הכרם בפרויקט מאוד מסוים. הפרויקט בעצם עוד פעם סביב נושאי העסקים הקטנים. אני התבקשתי לתת uh, רעיון או פתרון לפרויקט שיקדם עסקים קטנים בפריפריה, והרעיון שלי היה להקים מרכז של uh, מסחר מקוון, שבעצם ייתן uh, שלושה, uh, שלושה uh, פתרונות או uh, שלושה שירותים. פעם אחת, לעשות קורסים למסחר מקוון, מסחר באי-ביי, באמזון, ללמד עסקים וגם אנשים פרטיים, לסחור באי-ביי ובאמזון, כי זה היום מקור פרנסה מאוד... Uh, מאוד נוח וזמין גם לאנשים שאין להם עבודה, וחשבתי שזה מאוד יכול להתאים לחברה הערבית ובכלל לפריפריה, אנשים שלא מוצאים עבודה. פעם שנייה, לבוא לעסקים, עסקים שהם יצרנים, נגיד אני היום עסק שמייצר, מעצבת בגדים, בסדר? אני יודעת לעצב בגדים, אני לא יודעת למכור את הבגדים שלי בא... באינטרנט, להקים שם שלוחה שתמכור עבור עסקים קטנים את אותם שירותים. ופעם שלישית, לספק תעסוקה לעוד פעם עובדים מהחברה הערבית. המרכז היה אמור להיות מוקם בדיר אל-אסד, קיבלנו כבר אישור, קיבלנו כבר תקציבים ממשרד הפנים, רשות לפיתוח הנגב והגליל, מסיבות כאלה ואחרות בסוף הוא לא קם, אבל הצלחתי להרים את הפרויקט הזה לצערי לא בצפון אלא בדרום, ביחד עם שותפים אחרים, עם... קיבלנו כספים מקרן, מ-JNF ומקרן רון לאודר, והפרויקט הזה היום עובד באזור הנגב. ולאחרונה, לפני שבוע, נפגשתי עם שרת הכלכלה בבקשה לראות אם כן אפשר להביא את זה גם לצפון. نساء طيب. بما انه احنا بنحكي عن النساء اه اليوم في نقطه مهمه جدا وهي كارثيه في مجتمعنا مش بس في مجتمعنا العربي ولكن في المجتمع الاسرائيلي بشكل عام اللي هو العنف ضد النساء اه بعتقد انه برضو هذا على الاجنده تبعك يا عنبار مزبوط كان ترى ياش تصفه مصادر يعني ما שהרבה מאוד נשים בחברה הערבית אה, תופסות ביטחון, והולכות ללמוד, ונהיות משכילות, ויוצאות לעבוד, ולפעמים מרוויחות אפילו יותר מבן הזוג שלהן, שזו תופעה טובה ומבורכת. מצד שני, משהו בתרבות בחברה הערבית, היא תרבות מאוד פטרנליסטית, שקשה להרבה מאוד גברים לקבל את זה. שיש לידם אישה מצליחה ודעתנית, לתפיסתי הרבה מהאלימות... אבל אנחנו נחקיש בשקל עם. לא, חס וחלילה, חס וחלילה, אבל באמת, חלק מהנושא, תראה, אלימות... כלפי נשים יש בכל המגזרים, בכל האוכלוסיות, נשים משכילות, נשים אה, אתיופיות, רוסיות, ערביות, יהודיות, יש בכל המגזרים. אבל התופעה, שוב, זו אינטרפטציה שלי ויכול להיות שאני טועה, התופעה של התגברות האלימות כלפי נשים, בעיניי יש לה קשר ישיר לעובדה שנשים תפסו ביטחון ויוצאות ועובדות ונהיות עצמאיות יותר, וזה מאוד מאפיין באמת חברות פטרנליסטיות, ששם הגבר הוא הקובע. ופתאום כשאתה בא ויש לך אישה שהיא... מקבלת את ההחלטות, ולפעמים מרוויחה יותר ממך, קשה לגברים לקבל את זה, שוב, בלי הכללה. אני מכירה הרבה מאוד משפחות שהגבר מבסוט מזה שהוא יושב בבית ושהוא מביאה כסף. (אומר בערבית: אני מתכוון לדבר של אשתו תרבות, יעני, אבל כדי שהם יושבים אותם. (אומר בערבית: אני מחכה לי כליום. (אומר בערבית: אני לא יודעת שהם יושבים אותם. אני לא יודעת שהם ولكن اليوم احنا لما بنشوف انه الهجمه على الرجل من قبل النساء بشكل عام بنشوف انه هون في اختلط الحابل بالنابل يعني المراه برضه بده بدها بدها كل شيء والا نقطه لا لو ريا التوه، زمان يعني إن شق غير مفرح هذا مزود كذا، فيشام مزود واحد، كأني رأي مادي أفو شو هذا هذا تحليلي تحليلي، المرأة مرأة والرجل رجل، يعني ما بنقدر إحنا حتى لا من ناحية فسيولوجية ولا من ناحية عقلية برضو المرأة في عند من ناحية فسيولوجية فيها تفكير يختلف عن تفكير الرجل. לא, אני גם לא יכולה להסכים, כי אני באמת גדלתי בסביבה מאוד אחרת, אבל זה בסדר, זה לגיטימי. אם (אומר בערבית: אם אני מועלגים נפסי, אתם בערבים כפיכולוגית, יעני, אתם יכולים להגיד את זה.) לא, אני לא מטפל פסיכולוגית. יש לי תואר ראשון בפסיכולוגיה, אבל אני לא מטפל פסיכולוגית. אני רוצה להגיד לך שזה כנראה באמת, תראה, יש מבנה ביולוגי בסיסי, שנשים הן חלשות יותר מגברים ברוב המקרים, בסדר? (אומר בערבית: הייתי בטוח כמעט?) כן, פיזיולוגית בוודאי, אנחנו כמעט ולא רואים, יש מקרים נדירים שהאישה היא המתעללת בגבר, מקרים מאוד נדירים, כי פיזיולוגית הנשים חלשות. יותר, אה, שוב, אנחנו קטנות יותר, דרך אגב, אני, אני קצת יותר... חזקה מבעלי, אבל uh, רוב הנשים, בואי <laughs> נגיד, <laughs> אבל <laughs> זה בגלל שאני ספורטאית, אבל רוב הנשים הן פיזית קטנות יותר וחלשות יותר מבין הזוג, ולכן כשיש קונפליקט, שיש בכלל, לא צריך להיות אלימות בכלל, אבל כשיש קונפליקט, אנחנו נראה יותר מקרים של אלימות של מבוגרים כלפי ילדים או של גברים כלפי נשים, כי בסוף הבנ... החלש יותר, הילד הוא חלש יותר, האישה היא לרוב חלשה יותר, הם יהיו אלה שיספגו את האלימות. אבל אני מקבלת את מה שאתה אומר, שגם יש, יש איזה שהם... ציפייה, מה שקשה, אוקיי, אני מקבלת את זה שיש הבדלים בין גברים לנשים. קשה לי לקבל את הציפייה שאישה, בגלל הנתונים הפיזיורגיים שלה, הייתי הגורם, נקרא לזה, הפחות דומיננטי בבית ופחות מקבל החלטות. אני גדלתי בבית, אנחנו ארבע אחיות, גדלתי בבית רק של בנות. אף פעם לא חשתי בחוויה שלי מאבא שלי איזה שיש הבדל בינו לבין אימא. זאת אומרת, אין מישהו שמקבל את ההחלטות. היה שוויון מלא, אנחנו גדלנו בבית שאני כאישה יכולה לעשות מה שאני רוצה, כנראה בזכות זה הגעתי הנה. אף פעם לא נתנו לי להרגיש שאני כאישה פחותה. ופה אני חושבת, יש איזשהו פער, אגב, גם בחברה הערבית, אנחנו עוד לא שם. יש הרבה מאוד גברים עדיין שמסתכלים על נשים, שהן צריכות לשבת בבית לגדל, יש, יש אוכלוסיות כאלה. תפקידכם לשבת בבית לגדל את הילדים? אולי כאילו שוב, واليوم إحنا بنشوف إنه نسبة الأكاديميات في المجتمع العربي نعم. ضعف أو حتى حتى ضرب عشرة من الرقم ضعف حاله والمرأة العربية اليوم برضو أقوى من قبل يعني نحن نعم. دي حقا واني جميتي عد ش جاتي لكنسة جيتي مرצة بأكاديميا بأيضا من الونيفرسيتا بأغسط خدش آخر ش نخنستي <אנ> <אנ> ואני רואה את זה. אני הייתי, הרציתי באוניברסיטת חיפה, בחוג לתקשורת, אני ממש רואה לאורך השנים יותר ויותר נשים ערביות באקדמיה. בחוג לתקשורת, יש גם גברים אגב וגם נשים, אבל רואים את הדומיננטיות של הנשים הערביות לפחות באוניברסיטת חיפה, מאוד בולט בעיניי השינוי. נחקי <אנ> יש עתיד עד מתי? הכוונה? עכשיו, עד שהיא... את הארבע שנים, ואחרי זה נגדל. יעני, טוב. לא, ארבע שנים, ארבע שנים, מה יש בשאלה? ארבע שנים לארבע שנים? כן, אני מאמינה שכן, כי אני מאמינה שכל השותפות מבינות שיש עכשיו, צו השעה עכשיו הוא יציבות.

אבל תראה, אני אומרת, תראה, אני בכוונה לוקחת את זה לדיון בינינו. יש, יש כנראה פער בסיסי בתפיסה של שנינו בין uh, תפקיד אישה, בסדר? ואנחנו יושבים ומדברים, מכבדים אחד את השני, מקשיבים. צחר. אני גם אומר, אמרתי, וואלה, אתה חושב אחרת ממני, זה לא אומר שאתה אויב שלי. אני חושבת שמה שיפה בממשלה הזאת, שיש פערים בהמון תחומים, גם ב, uh, בנושא תפקיד אישה וגם ב... איך לפתור את המורכבות בין יהודים לערבים ובינינו לבין הפלסטינים. ויש פערים בתפיסה על הפרדת דת ומדינה, המון המון פערים. מה שיפה ב, בממשלה הזאת, שאנחנו בעצם יושבים ומדברים ומקשיבים ויש כבוד הדדי. גם אם יושב מולי חבר קואליציה, שבהרבה תחומים אנחנו לא מסכימים, אנחנו מכבדים אחד את השני ואנחנו מוכנים גם לשמוע ולפעמים, אתה יודע מה? לא פעם ולא פעמיים גם שיניתי את דעתי, בוא נגיד לא משחור ללבן, אבל... זזתי קצת, זזתי קצת הצידה ונהייתי טיפה יותר אפור. ויש בזה משהו נורא חזק, ואני חושבת שהציבור בישראל צריך ללמוד מזה. לא כל הזמן לחפש, התקשורת נורא אוהבת לחפש את הריבים ואת הצהוב, אבל אם תסתכלו על זה שהנה, אנשים עם דעות כל כך שונות מצליחים לשבת ביחד ולהגיע, תשמע, זאת ממשלה שעובדת, להגיע לפתרונות, ואנחנו מצליחים לעצור את מגיפת הקורונה, את מה קורה באירופה, איך היא משתוללת, אנחנו מצליחים להגיע להחלטות טובות. كي صممنا لمطره أن اسرائيل بروش ما عينينو ونحن سميمت اا المخلوقات بصد ميدا قام امالوت الرش احنا عايزين نمصوت اا ولكن الخشفي. ولكن احنا لما بنشوف خلينا نقول الاعلانات اللي بتطلعها وزيره الداخليه شكاد وفي المقابل بيجي عضو الكنيسه ولي طه بيطلع غيرها هنا احنا بنشوف انه هذا ائتلاف غير صامد

הקונפליקט או הפערים יוצאים בטוויטר והם יוצאים בתקשורת. בסוף הם נפטרים בתוך החדרים. יש עתיד יהיה מבוגר אחראי, אנחנו... שודור קומון, שודור יאיר לפיד. אז אני אומרת, התפקיד, התפקיד של יאיר והתפקיד שלנו, שהוא בעצם העביר אותו לכל חברי הכנסת של יש עתיד, זה לשבת באותם קונפליקטים ולמצוא דרך האמצע ואת הפשרה. כי הכי קל, הכי קל זה לבוא, לפנות לבוחרים שלי, להגיד משהו פרובוקטיבי. כולם יעשו לי לייק בפייסבוק, ואולי זה יביא לי עוד רבע מנדט. הכי קשה זה להיות המבוגר האחראי שדואג שהממשלה הזאת... יעני, הוא חביק ולי סנדק. חביק ולי סנדק? הסנדק, אה, וואו. קשה לי לראות אותו כסנדק, אני רואה אותו יותר מבחינתי, יותר כמגשר, כדמות אה, בוגרת ושקולה, שיודעת אה, לדבר... זה ה-godfather, זה ה-godfather. תן לו את ה-godfather, אני uh... אתן לו את ה... Euh, הנשיא, אני אומרת, זו דמות נשיאותית כזאת, מכבדת שרואה את כל המגוון ולא מתעסקת עכשיו ב, ב, בלשרת אינטרסים של קבוצה קטנה כזו או אחורה. הוא יענה, בחאול, אינו, אינו יחפז יחזור על התלפות, הוא יענה בשביל זה יענה ווזרה? אבל אני לא חושבת שזה מהמקום המרוצה. עוד פעם, זה לא מהמקום המרצה, זה מהמקום של ההבנה שמה שמדינת ישראל צריכה היום זה יציבות פוליטית. אחרי שלוש שנים שעברנו פה טלטלות וארבע מערכות בחירות, ומגפה עולמית, המדינה עכשיו צריכה יציבות, היא צריכה שרים שעובדים, שרים שמקדמים את, ה, את הרווחה, ושרת חינוך שתדאג לפתור את הבעיות במערכת החינוך ואת הפערים שנוצרו, ושר בריאות שישקם את מערכת הבריאות. זאת אומרת, זה לא ממקום המרצה, ממקום של הבנה שזה מה שצריך. עכשיו, צריך יציבות, צריך ארבע שנים ממשלה שעובדת, ואחר כך שהבוחר הבוחר יבחר אם עשינו את העבודה שלנו טוב או לא. כל הקונפליקטים האלה, וכל המשברים האלה, שאנחנו רואים כל פעם משבר, ודרמות וזה, هم גם לא טובות بس على ارض الواقع امبار أه, احنا بنشوف ال, ال, الواقع بيختلف يعني انتم اليوم في ياش عتيد لحد حتى الان احنا ما شفنا من يائيل لبيد أه, مع كل طبعا أه, أه, اعضاء الكنيست من ايش عتيد ما طلعتوش كلمه حتى بالنسبه للقضيه الفلسطينيه شو بصير في قضيه فلسطين شو بالنسبه موقفكم من المستوطنات والمستوطنين اللي كل يوم بتعدوا على قرى فلسطينيه بتعدوا على فلسطينيين يعني ما اخذتوا موقف ثابت من الموضوع بساكمكم نحن من متسقين بالصورات نحن ترى ובנוגע לסוגיה הפלסטינית, אני יכולה להגיד לך את התפיסת עולם שלי. אני מעדיפה שאם אתה רוצה לשאול את לפיד, תראה את לפיד, אני אגיד לך את תפיסת עולם שלי. יש לנו כל כך הרבה, קונפליקט כל כך גדול בתוך החברה הישראלית בין יהודים לערבים, שבואו נתמקד כרגע בזה, ובזה אנחנו מתמקדים. נ, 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 נגיע לאיזשהו איזון, לאיזשהם חיים משותפים ב, עם, עם שכנינו, בני דודינו, אחינו, הערבים הישראלים, אז נתפנה לטפל בסוגיה הפלסטינית. כל עוד אנחנו כל כך מסוכסכים בתוך עצמנו, אנחנו לא יכולים לעשות שלום עם שכנינו. זאת תפיסת עולם שלי. אני, אני מציעה לך להזמין גם את לפיד ולשמוע, אני, אני מאמינה שזה לא יהיה רחוק ממני, כי שוב, אנחנו באותה מפלגה, ואנחנו מחזיקים בדרך כלל... על עקרון אסמטו, יעני. אסמטו ללפיד. כן. אז אני, אני מעריכה שהוא אומר דברים, דברים... צריך להגיע לפתרון. צריך להגיע לי, ליישוב הסכסוך, אבל זאת לא העת הזאת. אנחנו צריכים קודם כל ליישב את הסכסוך הפנימי. עמבר. אמב... לא, כי עד עכשיו השאלות לא היו אישיות בכלל. הייתי בבסוטה פל כנסת, חכת לאן. (צחוק) כולה מתחילתי לכנסת, התפגעתי מן אישה... התקשבתי, מתוקעתי פל כעודו את הכנסת? אז כששאלו אותי בחודש הראשון אם אני נהנית מעבודה, היה איזה פאוזה וחשבתי. היום אני יכולה להגיד לך, כן. חודש הראשון, עכשיו כן. החודש הראשון היה הלם טוטאלי. נכנסתי לפה לתוך הפיליבסטר, בשבוע הראשון שלי בכנסת ישנתי כל לילה שלוש שעות בממוצע. הייתי בהלם, זה לא מה שציפיתי, זה מאוד מאוד רחוק. אבל אני, היום אני נהנית, כי היום יש, אחרי שהעברנו תקציב, יש זמן לעבוד ויש זמן להסתובב בשטח ולפגוש את האזרחים. וגם יש, נורא מעניין, מאוד מעניין לי ההיכרות עם אנשים שונים, מאוכלוסיות שונות. בין אם זה חברי הכנסת הערבים, בין אם זה חברי הכנסת החרדים והדתיים, שאני פוגשת אוכלוסיות שלא יצא לי לפגוש ביום-יום שלי, זה מרתק. (אומר בערבית: (אומר בערבית: נכון, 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 הדבר שהכי קשה לי זה לא להיות בבית. נכון, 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 נכון. אני ויש כמה, וגם מופיד מראי, וגם טטיאנו מזרסקי. שיקלי. אנחנו קודם כל, אחד הדברים הראשונים שעשיתי בשבוע הראשון שנכנסתי לכנסת, זה לספור כמה חברי כנסת יש מהצפון, אנחנו 23, מספר שיא. 23 חברי כנסת. למה אינתו בתשופו היי אל-אזמי? מה אינתכם חלול איננו אנה לזם אתו? יש לי, יש לי. אני הצעתי גם לשרת התחבורה, היא לא קיבלה את ההצעה שלי, אולי עם הזמן היא תקבל. אני הצעתי לחזור לפתרון שהיה בשנות ה-70, אחרי מלחמת, מלחמת יום כיפור, היה מחסור בבנזין, והודיעו בחוק שכל רכב יום בשבוע לא עולה על הכביש, אני הצעתי לה לחזור לזה. אני חושבת שהדבר הזה יפתור, הוא גם יקל מאוד על הפקקים, והוא גם יהיה היום, נוכח התקופה, השנה של הקורונה, שאנשים יתרגלו לעבודה מרחוק ולמה שנקרא עבודה עברית. יום ללביעה, יעני, יום ללביעה. זה גם יום לסביבה, זה גם יהיה טוב ל... המועסקים ישמחו יום בשבוע לעבוד מהבית וזה יחייב את המעסיקים לאפשר את זה. אני חושבת שזה ווין ווין ווין. היא אמרה שזו הצעה מעניינת, היא עדיין לא קיבלה את זה, אני חושבת שיש חשש מהחסמים ומההתנגדויות, אבל זה הפתרון שלי לפקקים, שיום בשבוע אנשים ישבו בבית ולא יעלו על הכביש. (אומר בערבית: אני חושבת שזה יום גם אני. אז תזמין אותי שוב. אינשאללה, אינשאללה. ענבר בזק. בזק! בזק! بيزك اخي كل السيخة زاو اخشاب بتأسف عند بيزك 04 افس اربع <تصفح> شكرا لأيلي شكرا شكرا <تصفح> بهذا مشاهدينا الكرام ناتي لنا هذه الحلقة من برنامج دوار الكنيسة نشكر عضو الكنيسة عنبار بيزك من ياش عتيد على أمل اللقاء بكم في الأسبوع المقبل مشيئة الله إلى اللقاء <تصفح>